שופט ראשי ניב שטייף יחד עם העוזרים רפעת אלחמולה ואושרי כהן, השופט הרביעי אביב קליין. פחות משתי דקות אנחנו מתחילים. שתי הקבוצות מתקבצות, מתאספות במרכז השדה, רמת השרון בלבן, נוף הגליל עם הצבעים של פריס סן ז'רמן בכחול, איתי בן חמו הקפוך לכיוון של פיטר אונוקאצ'י, אבל הוא מגיע בסופו של דבר. אונוקאצ'י, אוסטווינד, קודם בתוך הרחבה ועכשיו ביתה פנימה, 1-0, דקה חמישית, בן רייכרט. הם כמובן רמת השרון, עכשיו ניסיון של נוף הגליל מצד ימין, הכדור של ברקמן, ניסיון להגיע לי, עכשיו בזורגי מתוך הרחבה, בזורגי בועט, ועוד ניסיון ועוד עדיפה מצוינת. רועי רבינו הרחקה של גוטי, אדן רמת השרון, אוסווינד מרחוק, ביתה או מסירה, עושה כדור רוחב והכדור ברשת, פיטר אונוקאצ'י. התלבטנו עם אור אוסווינד ימסור כדור רוחב או עיבת לשער, בסוף מלך הבושיל, הבישולים של רמת השרון הם בישול נוסף. כמובן נשארת עם אותם שחקנים, אותו הרכב. עכשיו הניסיון של מליקה בתוך הרחבה, רוי מליקה מההזדמנות, עכשיו החטיבה של חמזה מוואסי, בועט והכדור ליד הקורה, ועכשיו השופט ניב שטייף שורק, מסיים את המשחק. ניצחון מוחץ, חשוב, סופר חשוב, לזכותה של רמת השרון, 3-0 על נוף הגליל. כובשים בן רייכרט, רועי רבינוביץ' ופיטר אונוקאצ'י.